המשחק שפותח את המחזור ה-21 בהולנד. פיינורד מארחת את ויטסה עם דן מורי שחוזר אל הספסל אחרי שער הבכורה שלו בשבוע שעבר, ובדקה ה-39 מי אם לא גרציאנו פלה, החלוץ האימתני של פיינורד, שם את הראש מהרמה של בואטיוס. ה-16 של פלה העונה בליגה, אי אפשר לעצור אותו, ופיינורד שלא הייתה טובה הצליחה בכל זאת לעלות ליתרון. מספר דקות לאחר מכן עוד הזדמנות גדולה, ולוויליינה שמקבל את הכדור מפלה היה חייב לעשות פה 2-0. במחצית השנייה איברה נרים את הכדור, והבלם הגיאורגי קשיה הפעם הוא זה ששם את הכדור ברשת. האיש עם הצהוב החמישי שלו פינה את המקום לדן מורי בהרכב, חוזר להרכב ומשווה ל1-1. בדקה ה-57 ויטסה במקום השני רוצה לנצח כדי לעלות זמנית לפסגה, היא כמעט עולה ל2-1, אבל הביתה של ון הנולט המגן נעדפת מצוין על ידי מולדר. בדקה ה-88 לירדם אקס פיינורד כמעט מסדר את הנקמה שהוא כל כך חלם עליה, אבל מולדר עם היציאה הטובה. 3 דקות בתוך תוספת הזמן, כמעט ה-2-1, אבל ויליינה רואה את הכדור שנעצר. בסיומו של דבר שוויון 1, קומן מאוכזב, הקבוצה שלו עדיין במקום הרביעי.